השיניים, ביד שמאל לרחוץ קנה, אז היו שתי אופציות לשקית. שקית היה מנייר, ובפנים, בתוכו, היה אבקת שריפה. לשקית היה מחובר כדור. או היה עוד אופציה אחרת, היה אבקת שריפה, ובפנים היו כדורים כאלה, של כדורי מצרר. 7-9 כדורים. זה היה בחלק השני של שקית. אז קודם הוא השתמש בחלק השקית, אחר כך בחלק השני. מה היה צריך לעשות? אני נותנת לו כי קשה לו להוציא. שלא קשה לו, יודעת? יש לך כדור מחובר, אבל אין חיבור. אז עם יד ימין, להוציא שקית מהתיק. בעזרת השיניים, לפתוח שקית הנייר, להחזיק את הכדור פה ביד, להוציא את חצי חומר, חצי אבקה לקנה, שקית בשיניים, להכניס לקנה כדור, להוציא חוטר מנרתיק, להכניס לקנה וטוב טוב, עם רעש טוב טוב, לשים חזרה, לא לשכוח לשים חזרה, כי היו מקרים שחיילים שכחו, ירו, חוטר, עף, ואחר כך הם לא יכולים לתת עוד פעם את הנשק שלהם. להפוך מושקט, להוציא מהשיניים שקית, חלק השני של החומר להכניס מצד אחורי, לסגור, זה לזרוק, כבר לא צריך לזרוק, להחזיק. כל זה היה רק תל. 2 דקות לקחת כל זה. עכשיו פקודה, כוון, אש. מה קורה אחר כך? הוא יכול להמשיך לראות? לא. כל השורה הראשונה שירה, יכולים להמשיך לראות? לא. מה צריך לעשות? שיטה צרפתית. כל השורה הראשונה בורחת לאחורה. מה עושה השורה הזאת לאחורה? היא מקבלת פקודת תל. אז הם מתאימים, אלה יורים. אז אם יש 3 שורות, זה פשוט הקלפה יותר מהר. שיטה הולנדית, השורה הראשונה עומדת על הברך, נותנת לשורה שנייה. או לשקף, הם שוקפים, שנה עוד שורה על הברך, ושורה האחרונה יורד. בעצם דרך קרב היה אפשר לעשות פעם 9 פעמים לכל חייל יורד. מי שהבורגו, מי שלא, כולם בורחים הצידה, ועוזרים משוריינים שכבר נכנסו לקרב. היו עומדים פה ופה, אז זה